זאת נילי הנהדרת, שהיא חברת הקבוצה, והייתי רוצה שנילי תספר מרשמיה, כולל על המערכת היחסים שנוצרה ביניהם, שהתבשלה. כן, בבקשה נילי. המערכת היחסית בינינו התבשלה אש נמוכה, כאשר התכתבנו בפייסבוק, לא בפייסבוק, בוואטסאפ, בקבוצה של אתי. שדודו מיס כל מיני רעיונות שהיו זרים לדעתי. מה פתאום, הוא מספר מעשיות, כאשר עוד לא הכרנו, כאשר עוד לא ידענו מה מימום, מה מה מה, ודודו אמר דבר נכון מליבו, בסוף אנחנו נהיה חברים. לכן, כך קרה. נכון, אני רק רוצה לציין משהו, שדודו הסתכל על הקבוצה הזאת במבט של מדריך אחר, שמנסה לעשות גיבוש בין חברי הקבוצה עוד לפני שהם נפגשים בקבוצה, וזו גישתו של דודו, אבל זו לא גישתה של אתי, וזה בסדר. של מילי, של אתי. כן, וזה בסדר, אבל זאת הייתה גישתי, ולכן החלטתי שאני אפרוס בפני חברי הקבוצה את אתר האינטרנט שלי, שבו אפשר לקרוא עליי, ואז אפשר להכיר אותי, זה הכל. הלאה. גישתו של דודו הייתה מאוד יצירתית מצד אחד, מצד שני מאוד מוזרה, כי מה? מי אתה? שאלתי אותו, מי אתה שתנדב כל כך בקשקושים לתוך הוואטסאפ שלנו? אז כמו שאמרתי, בסוף דודו צדק, הוא אמר שאנחנו נהיה חברים. נכון, הכי טובים, הכי טובים. נהפכנו להיות החברים הכי טובים בקבוצה. ואפילו עכשיו אנחנו יושבים אחד ליד השני באוטובוס. תודה נילי על חברותך. תודה נילי על חברותך. תודה לך על חברותך. תודה. Hey, Samir, don't you...